נעים מאוד, אני מוטי, אסטרטג להתנהלות מול בנקים ומומחה למשכנתאות. הכישרון שלי הוא לגרום לבנק להרוויח את המינימום הנדרש על הלוואת המשכנתה. המומחיות היא לפענח עבור כל אחד ואחת מכם את הרכב ההלוואה האידיאלי. כאן במכללת פסגות, מלבד העובדה שנלווה אתכם למשכנתה הטובה ביותר, גם נדאג לפקח לכם על הלוואת המשכנתה לאורך כל חיי ההלוואה בעזרת מערכת ייחודית אותה פיתחנו, משכנתה לייף. משכנתה לייף היא המערכת אשר תותן בכל הזדמנות לחיסכון פוטנציאלי ובכל נקודת זמן משמעותית בהלוואה. אדם אשר לוקח משכנתה משלם בממוצע 280,000 שקלים יותר ממה שהמציאות מחייבת. ואנחנו אומרים לכם כאן במכללת פסגות, אל תהיו פריירים, אל תשלמו שקל אחד מעבר לנדרש. אז אם אתם בהליך לקיחת משכנתה, או אם אתם בעלי משכנתה קיימת, אנחנו כאן עבורכם.